הפועל תל אביב כבר יצאו לדרך חדשה, תחת בעלים חדש וצוות מקצועי חדש בליגה הלאומית, כדי להחזיר את הקבוצה הזאת כמה שיותר מהר לליגת העל. אבל עדיין אנחנו מנסים להבין איך המועדון האדום מצא את עצמו מדרדר עד לכדי ירידת ליגה בסיום עונה קשה במיוחד. וכדי לנסות להבין מה קרה בחודורוב, אנחנו כאן בפודקאסט הפועל תל אביב, בערוץ הפודקאסטים של וואן, בפרק מיוחד. כאן אנחנו מארחים את אחד השוערים הגדולים של ישראל בעבר, ומאמן השוערים בהווה, ניר דוידוביץ'. אהלן ניר, מה נשמע? אהלן, בסדר גמור. איך אתה מרגיש בימים אלו? אחלה. חוץ מהמצב במדינה, כמובן, שמאוד עצוב. ואנחנו כאן גם משתתפים בצערך על מות אביך בני, שהלך לעולמו לפני כחודש וחצי בגיל 94, אז מכאן אנחנו כל וואן, אני וגידי ליפקין. היה בן אדם יקר, הכרתי אותו תמיד בנסיעות שלכם, של מכבי חיפה. כן, ליווה אותי המון בטיסות עם מכבי חיפה, נבחרת. היה חלק מאוד חשוב ודומיננטי בקריירה שלי. והוא היה מההורים השקטים שלא מתערבים, ואתה לא מרגיש אותם. כן. היה מכוון אותי בבית, אתה יודע, את הדברים שאתה ביקורת, וכל זאת הוא היה גם שוער. ואני שמח שעשיתי לו נחת הרבה שנים. הרבה מאוד נחת. הרבה שנים. טוב, תשמע, ניר, אנחנו באמת רואים את כל מה שקרה בהפועל תל אביב, מה שקורה עדיין, מה שקרה בעבר, ואתה יודע, השאלה הכי פשוטה, מה לא עבד בהפועל תל אביב בעונה האחרונה? הרבה מאוד סימני שאלה, הרבה מאוד דברים שאתה יודע, חשבנו שהם יעבדו בסופו של דבר, וקרה מה שקרה, והקבוצה ירדה לליגה הלאומית. שמע, שאני בשבילי כל השנים הפועל תל אביב, זה היה מועדון ענק שמתחרה כל שנה על כל התארים, ויריבות ספורטיבית, ובאמת מאבקים תמיד בצמרת. וגם אני, כמו הרבה, כשהגענו לשם, אתה יודע, קצת הופתענו שבאמת נשאר השם, אבל משהו לא טוב עובר על המועדון. מה, באיזה... בעיקר בענייני ניהול, תשמע, להחזיק קבוצת כדורגל, זה דורש סדר וארגון. בעיקר מועדון בסדר גודל של הפועל תל אביב עם עשרות אלפי אוהדים שבאים כל שבת, ומטבע הדברים רוצים לראות קבוצה מתחרה על תארים. מה הפתיע אותך, ניר, כאילו שהגעת לוולפסון? אגב, סוף סוף הוא הגיע לוולפסון, אתה יודע, הוא כבר היה סגור בפועל תל אביב לפני הרבה הרבה שנים כשחקן, שאבם גרנט היה צריך לאמן שם, שרמון אברמוביץ' ולב לוייב שמו שם את הכסף, ואז ברגע האחרון לב לוייב ברח ולא בא למיזם הזה, הייתה צריכה להיות קבוצת החלומות. ניר דוידוביץ' היה כבר חתום, למרות שהיה שחקן מקבל, היה חתום עם הרבה כסף, והוא אחד הבודדים שגם הוציא פיצוי יפה מאוד, הוא לא פרייר. אני לא יודע על מה גידי מדבר, אני שמעתי שמועות שהייתי מועמד ואברהם מטבע הדברים שהיה מאמן שלי בנבחרת. די, כבר יש התיישנות, אתה יכול לדבר, ניר, יש התיישנות. אני ראיתי את החוזה גם שלך, אתה יודע, קיבלתי העתק של החוזה שלך. ראית את החוזה עד כדי כך? כמו הרבה מועדונים אחרים שבמהלך הקריירה רצו אותי. אפשר אחרי כל השנים, נראה שהתיישנות, אתה יכול לספר. כבר מלא זמן, כמה זמן? אני מספר את מה שאני יודע. הוא קיבל גם, אני אומר לך, פיצוי יפה. אני יודע שרצו אותי. הוא ועוד כמה שחקנים בכירים היו סגורים כבר, ממש שהחתימו את כל השחקנים. תגיד, זה לא היה אמור להיות רעיון שלי ושלך, לא הבנתי. לא, עכשיו, אני סתם נתתי את האנקדוטה שכבר ראית שם. מה הפתיע אותך לרע, שאתה מגיע לוולפסון? תראה, זה מועדון עם תנאים באמת, לא היה חסר כלום, אבל בסוף אתה צריך להביא שחקנים איכותיים. ושחקנים איכותיים היום עולים כסף. גם... אנחנו לא משופעים במדינה שלנו, זה לא כמו בתקופה באמת שאני שיחקתי, שהיה שוק ישראלי באמת יוצא דופן, גם היה הרבה יותר קשה לצאת מחול, אז כל השחקנים הטובים היו, התפזרו פה פחות או יותר בצורה טובה, ואתה צריך זרים טובים,
תשמע, היום חמישה זרים זה שישה זרים, חמישה שישה זה כמו, זה יותר מחצי קבוצה. וברגע שאין לך את המשאבים הכלכליים להביא שחקנים כאלו, ואתה לא מצליח לפגוע ברכש, אז... היום אתה יכול למצוא את עצמך במאבקי תחתית, וזה מה שקרה לנו לא רק השנה, גם שנה שעברה ניצלנו בשיניים במחזור שניים האחרונים. מונה חן סול כמנהל המקצועי שם. זהו, אתה היית בעצם במעבר הזה בין ניסנובים לבין מינסברג, ודיברת על ניהול. מה ההבדל היה? אתה יכול להסביר לי בדיוק איזה הבדל היה בין לבין? היו דברים יותר... מה אצלהם היה? התכנון היה הרבה יותר ברור. אוקיי. לא יכול להגיד לך כמה כסף הקצו לשכר שחקנים ודברים כאלו ולחיזוק. התחלנו את העונה סך הכל בצורה טובה. ואז באיזשהו שלב של המלחמה וטיפה אחרי זה עזבו אותנו שחקנים מאוד מאוד בכירים, גם ולקניס ש... גם המאמן שהיה טוב מאוד וכבר התחיל להנחיל את הפילוסופיה שלו, אז עזב. אבל בעיקר שחקנים משמעותיים, חוסר, רודריגז, יאב גורפינקל, עומרי אלטמן לצערנו היה המון רוב הזמן פצוע ולא יכל לעזור לנו. אתה לא יכול כל הזמן להתבסס על צעירים, זה גם לא כל כך הוגן כלפיהם, אתה יודע, אנחנו כבר כמה שנים הקבוצה הכי צעירה בליגה. אבל שמינסברג הגיע, אתה ציפית לניהול אחר? מה ציפית? מה אמרו לכם? הייתה שאיפה, לא, עוד פעם, לא בבת אחת, מה שאני הבנתי, אתה יודע, אני לא הייתי כל כך ככה בעומק וסוד העניינים בדיוק. היה איזו שאיפה כן לעשות דרך וקפיצת מדרגה, לא ישר בשנה הראשונה, אלא תהליך מסוים, שכן התחילו, כמו שאמרתי, לראות את זה בתחילת העונה, אבל איפשהו באמצע העונה זה קרס, ולא, לצערנו, לא הגיעו, אני חושב... מינסברג, יצא לך לדבר איתו? לא, כמה בשיחות זום וכמה מילים שהוא הגיע לארץ, אבל לא יותר מדי. לא, אני חושב שלפחות לדעתי מה שאני גם הרגשתי משחקנים, שנכון היה ניהול מאוד בעייתי תחת הניסנובים, אבל כשהם היו באים למתחם, היית מרגיש איזו דריכות מסוימת, גם בעיקר אצל השחקנים, ותחת מינסברג דווקא לא היה את המבוגר האחראי הזה ממש, שברגע שהוא נכנס לחודורוב בתקופות פחות טובות, אז משהו זז, גם מבחינת הצוות המקצועי, גם ברמת ה... אתה יודע, מה לעשות, כשאחד מהבעלים הקודמים היה נכנס ומגיע לחודורוב, היית מרגיש אותו, הוא היה אפילו יכול לבוא ולדבר לשחקנים ולדפוק על שולחן, ונראה לי שתחת מינסברג הוא ישב לו שם, אי שם בניו יורק, מיאמי, אני לא יודע איפה. יכול להיות שאתה, יש משהו במה שאתה אומר, יכול להיות שאתה צודק. כמה העסק היה גדול על חן סול? זה הפתיע אותך שהוא מונה? מי אנליסט שיושב בחדר הקטן? לא, ישבתי איתו 3 שנים והיה לנו המון שיחות על כדורגל, והוא מבין המון כדורגל, והוא ראה המון המון שחקנים מתוקף תפקידו כסקאוט ואנליסט. עוד פעם, להגיד לך את הכלים, איזה כלים הוא קיבל ומה הוא יכל לעשות עם זה, אני לא עוד פעם, לא מודע לכל הפרטים האלו. אבל עוד פעם, כמו שאמרתי, העונה כן התחילה סך הכל בצורה טובה, הצליחו להרכיב איזה שלד וקבוצה שהיא גם שחקנים ותיקים עם צעירים, היה שילוב די טוב. ועוד פעם, אחרי זה עם פרוץ המלחמה, הכל התרסק, ולצערי לא באו תחליפים
שיעזרו לנו, ואתה יודע, ובתקופות הקשות ירימו אותנו. אבל אתה אומר שאתה לא... חן סול, אתה יודע, בחור צעיר, שמאנליסט בכיר, הפך להיות האיש החזק בוולפסון מבחינה מקצועית, מבחינת האיש שקובע, וראינו שבשעת ה... בשעה החשובה, הוא קרס פשוט, הוא לא עמד בלחץ, חוסר הניסיון שלו בא לביטוי, כל המערכת הזאת חסרת ניסיון, לא, אין בעלים שהוא בארץ, אין כלום. תראה, אין ספק ש, ש... לפעמים חוסר ניסיון זה, זה דבר שהוא יכול להיות לרועץ, ו... הוא ניסה באמת, הוא ישב כל היום שם וכל היום, אתה יודע, היה עסוק רק איך בהצלחת הקבוצה ואיך אפשר לעשות אותה יותר טובה. עוד פעם, לא יודע מה הכלים שהוא קיבל. אני מאוד הייתי מחובר אליו ועשיתי הכל בשביל גם לעזור לו וגם לעזור כמובן למועדון ולכל מי ש, לכל האנשים ש, הנפלאים באמת. שכל כך אוהבים את המועדון הזה ועשו הכל בשביל להשאיר אותו בליגה ובשביל הצלחתו, ובסוף כולנו, כולנו באותה סירה, אתה יודע. אני מקווה ש... שיצאו לדרך חדשה. הקבוצה הזאת עברה כמה מאמנים, הרי עברתם 4 מאמנים. התחיל עם ולקניס, בורחה למה שקיבל בעצם את המושכות בסופו של דבר, אחרי מה שקרה עם ולקניס והמעבר שלו, הבריחה שלו, אפשר לקרוא לזה ככה. זה טבעי, אבל גם המלחמה, אני לא בא אליו בטענות, ולדעתי אף אחד לא יכול לבוא לבטענות עם כל מה שקרה. לאחר מכן יוסי אבוקסיס, שזה הסיפור גדול מאוד להבין בדיוק למה זה לא הצליח, ולאחר מכן בסוף בפינל סלים תואמה. למה, יוסי אבוקסיס, מה אתה חושב שקרה שם? למה, אתה יודע, בא עם הרבה ציפיות וראינו הכל קרה, סיפורת שם לגמרי. אם כל כך הרבה מאמנים לא הצליחו, כנראה שזה משהו יותר גדול ממאמן כזה או אחר. וכנראה ש... שהחומר לא היה מספיק טוב. אתה כאיש צוות שיושב, שכל רגע מחליפים לך מאמן, איך... איך זה? אני משתדל, תשמע, זה משתדל להתאים את עצמי. אתה קם בבוקר ואתה בודק? לא אגיד לך שזה סיטואציה הכי, הכי נוחה, כי כל אחד בא עם איזה אג'נדה משלו ודרישות משלו. לא לי ולא לשחקנים. אבל... אתה קם בבוקר, אתה בודק אם יש לך עוד מאמן חדש? איך זה הלך? סיטואציה הייתה. הרבה פעמים זה היה מפתיע, כן. אל תשכח שגם שנה לפני זה התחלפו איזה 4-5 מאמנים. אז כמה מאמנים עבדת בתוך שנתיים? דעתי בסביבות 10 מאמנים. בשלוש שנים שלי בהפועל חיפה. בהפועל חיפה, בהפועל תל אביב. זה שיא... אני, כן, לא חושב שהיה דבר כזה. מעניין אותי מה ההבדל בין אחד לשני, בין אורחה לבין ולקניס. אני יכול להגיד לך שבאמת, עוד פעם, כל אחד בצורה שלו מבין כדורגל, באמת. זה אנשי כדורגל ומבינים כדורגל. וזה לא הצליח להתחבר, ועוד פעם, אם זה לא הצליח אצל כל כך הרבה מאמנים להתחבר, נראה שזה היה מעבר למאמן. אבל כשהגיע בוקסיס היה הרבה תקוות, חשבו, מגיע המשיח, מגיע הכל, וראינו שהכל התנפץ עוד יותר, שום דבר לא הלך שם. הכל הלך הפוך, הכל הלך הפוך, היה ביטחון ממשחק למשחק, ירד. לא פשוט לתפקד, לשחקנים, בטח לא צעירים, לתפקד במועדונים כאלו גדולים, עם המון המון קהל וציפיות. כן. גם בעמדת השוער עברתם שם תהפוכות. אתה מדבר בשלוש שנים בגדול? אגב, אני חושב קבוצה שבדרך כלל קבוצה תחתית ומסתבכת בתחתית, או שהיא מחליפה הרבה מאמנים, או שהיא מחליפה הרבה שוערים. זאת אומרת, אנחנו זוכרים קודם כל את ההחלטה הראשונה להביא את מרינוביץ', וזה בעצם אולי מה שגרר סוג של איזה שחרור כזה או אחר, בעמדת השוער, כל מיני ניסיונות, עד שהגיע בסוף זובס, והוא זה שהצליח להשאיר את הקבוצה בליגה, והצליח לייצב את המערכת. איך אתה רואה את כל ההתעסקות עם השוערים ב... תראה, התחלנו, כשאני הגעתי, התחלתי עם שטקוס, ולקראת סוף שנה היה לו פציעה מאוד קשה. נכון.
עדיין עשינו פלייאוף עליון, ועוד הבאנו באמצע השנה שוער גם מאוקראינה, גם ככה בסיטואציה שהיה צריך מהר לקבל החלטה. עונה לאחר מכן באמת הגיע מרינוביץ' במסגרת המגבלות שהיה. אם נדבר רגע על הצד המקצועי, גם בתקופה שהוא שיחק אני חושב שהוא הביא הרבה נקודות. הביקורת על ההבאה שלו, אז זהו, אז הטעות שלנו שאני לא הייתי מודע לזה, זה העניין שהיה לו עם הקהל עונה לפני זה. וכשאתה בא בתור שוער ומהמחנה אימון באמת מתחיל לקבל כללות, זו סיטואציה לא פשוטה ובעייתית, ובאמת זה משבוע לשבוע זה נהיה לה יותר קשה לכולם, ובאמצע העונה שבא זובס אז התייצבנו בה, היה יותר שקט בעמדה הזו. איך אף אחד בקבוצה אבל לא היה מודע או היה עיוור שהרגע, זה לא היה סוד שמרינוביץ' יש לו עם הקהל של הפועל בלגן. היה הרבה מועמדים, חלקם ישראלים, חלקם זרים. עוד פעם, מסיבות כאלו ואחרות, בעיקר כלכליות, הצטמצמו האפשרויות, וזה מה ש... עוד פעם, אם היינו יודעים, אם אני הייתי יודע שזה המצב מבחינת ה... מבחינה מקצועית, הידע שלם מהבחירה שלו? כן. כן, והוא... למרות שאתה יודע, אמרו לפעמים שירד ליגה הוא חסר ביטחון. אני לא חושב. זה לא, אנחנו רואים גם בכל העולם, יש שוערים, יש בונו, שוער מרוקאי שכמעט ירד עם סיביליה ליגה, או ירד, או כמעט ירד, והוא היה אחד השוערים הטובים באירופה. אני לא, זה לא דבר מחייב. כי גם זובס בעצם וגם שטקוס שהם שניהם שוערים ברמה מאוד גבוהה, היה להם מאוד קשה מקצועית לתפקד עם במצב הזה של הקבוצה. אבל עוד פעם, שאתה מוסיף על דבר כזה גם עניין שהוא מנטלי מחוץ לצד המקצועי, בעיקר עם קהל כזה גדול, זה לא מועדון קטן, זה קהל עצום שיושב לך על הכתפיים והראש, זה היה סיטואציה שלא הייתה נעימה, אבל עוד פעם, התייצבנו, שרדנו איכשהו בליגה, ולצערנו הגיעה העונה הזאת. ועמדת השוער בעונה שהייתה? אני חושב שהיה, תשמע, עוד פעם, במסגרת מה שהיה, היה לנו... עוד פעם, התחלנו מצוין, זובס היה בתקופה פנטסטית, אחרי זה הגיעה המלחמה, המשפחה שלו לא הייתה פה, זה לא דבר שקל להתמודד איתו. זה היה לו מאוד קשה. זה היה לו מאוד מאוד קשה, מאוד קשה. הסיבה של אשתו והילד זה משהו שקורא. ועדיין הצלחנו להחזיק אותו איכשהו בפוקוס, ואז לקראת סוף שנה קרתה הפציעה. היה הרי את הדרמה הזאת באותו, פתאום ביום, זה היה יום חמישי, יום שישי, פתאום לקח את הרגליים והלך, פתאום נעלם מהרגע להרגע מיום שישי. אתה ידעת על זה בכלל? ידעת שהוא לקח את הדברים ונסע? זה הגיע אליי שהוא בדרך לשדה תעופה, כן, ביום שישי. איך, מה חשבת על זה? שהוא אפילו לא דיבר איתך, אתה יודע, אתה אמור להיות אחד הקרובים אליו, מינימום, אתה יודע, בוא אקח אותך לשיחה, אני אתחל תגיד את זה לך. אבל מה אני יכול לעשות? שמע, הוא עוד פעם, ראיתי עליו כל החודשים האלו שהיה לו מאוד קשה. הוא נלחץ נורא מהפציעה, מאוד נלחץ, היה בסערת רגשות. כאלה שאמרו שלא מדובר באמת בפציעה, וזה טריגר שגרם לו, לא יודע, בפועל תל אביב אמרו לי שקיבלו את ההבחנה מהרופא שם בליטה, והם לא יודעו באמת להגיד בצורה ודאית אם זה באמת קרה או לא קרה. אני נוטה תמיד להאמין לשוערים שלי. עוד פעם, ההבחנה עד היום, אני חושב, כל פעם שאני שאלתי את הרופאים שם בפועל,
לא ידעו לתת לי תשובה, אבל עוד פעם זה... כן, אבל הצורה... זה סיטואציה ש... לא ידעו לתת תשובה אם מדובר בקרע בצולבת? כן. אבל עוד פעם, זו סיטואציה שאני לא... הוא לא עשה פה ויברח בשניות, כאילו שאף אחד נכון. אני לא רוצה לשפוט אותו, תשמע, זה... אני מאוד הייתי קשור אליו, באמת. אתה דיברת איתו אחרי זה? הסתמסנו, כן, הסתמסנו. הוא אמר לי שיש לו קרע בצולבת, ו... לא, מאז אני לא יודע אם הוא חזר, אני לא יודע אם הוא משחק איפשהו, או מה... ואז אתם מגיעים לסיטואציה שאתם נשארים עם שוער... ברנס. כן, שוער, אני יכול להגיד לך... מה, תשמע, תקשיב רגע, אני באמת, הוא שוער עם כישרון, ולטעמי הוא באמת יגיע להיות פה בארץ לפחות שוער טופ. כן. אבל שוער בלי ניסיון, עשה שנה אחת בליגה א', ונקלענו לסיטואציה כזו שאף אחד לא חשב שאלו הרגעים שנצטרך את השוער השני. אתה כמאמן שוערים, אתה לא צריך להכין שתמיד יהיה לך שוער שני טוב. יש אילוצים, אמרתי לך בהתחלה, במועדון כמו הפועל תל אביב עד השנה, היו אילוצים כלכליים שצריך להתחשב בהם. אתה חושב שברנס... לא מקבל כל מה שאתה רוצה. למרות כל מה שהוא עבר, אתה חושב שהוא עוד יהיה בצמרת הכדורגל הישראלי, כן? כן. איפה הוא עכשיו משחק? עכשיו הוא בכפר שלם. אגב, ברגע שהבנתם שאין זובס, מה הדבר הראשון שעשית עם ברנס? קחת אותו לשיחה, עשית אותו איזה משהו שיכול... אתה יודע, רק לדבר איתו ובאמת לתת לו דוגמאות ולנסות לעבוד על הצד המנטלי, כי... כי בצד המקצועי שמחתי עליו, ראיתי אותו גם השנה וגם לפני 3 שנים, בשנה הראשונה שלי שהוא היה שוער השלישי, וידעתי מבחינה מקצועית מה הוא שווה, וקיוויתי רק שהוא יוכל לעמוד בלחץ ובמתח, ואז, ולהביא ואז את היכולות שלו. ואז קרה את המשחק הראשון שלו, שבעצם הייתה לו קצת בעיה בכדורי גובה, ואז אנחנו ראינו שמתחילים לשחק על זה יותר, וקבוצות היו אולי יותר מודעות לזה. אתה חושב שבגדול זה אך ורק מנטלי כל הסיפור איתו? כן. אך ורק כן. מנטלי. שאתה בעיקר בתפקיד השוער, אני עברתי את זה, אני יודע מה זה. הרגליים שלך פתאום שוקלות 200 קילו, והדחיפות זה לא כמו מה שיוצא לך באימונים, והכל יותר קשה, וזה דברים שבאים עם הניסיון. תשמע, הוא לא הראשון ולא האחרון, גם דונרומה ונויר וכל השוערים האלו שהתחילו צעירים, לוקח זמן, לוקח זמן לצבור את הניסיון, להתמודד עם מצבים, להתמודד עם קהל, להתמודד עם טעויות. זה לא דבר פשוט. כמה היה לו קשה? אחרי המשחק הראשון, היה לו קשה מאוד, ואני יכול להגיד לך שמשחק אחרי זה היה לנו עם מכבי נתניה, הוא הצליח לתפקד בצורה טובה. וזהו, גם אחרי זה, תשמע, הוא נתן את כל מה שהוא יכול. באמת, הוא עשה את כל מה שהוא יכול. אגב, זה משהו שיכול להשפיע על הקריירה שלו? זאת אומרת, זה... שם הוא ייבחן באופי שלו. תשמע, שוער שרוצה להגיע למעמדים, לקבוצות גדולות ולמעמדים גדולים, הוא נבחן בצורה איך הוא מתאושש מאכזבות ומטעויות. עם שוער אחר הייתם נשארים בליגה לדעתך? אם אתה היית עומד בשער הפועל תל אביב, בוא נגיד ככה, אני לא יכול להיות בטוח בזה. לא יכול להיות, ממש לא יכול להיות בטוח בזה. תגיד לי, הסיטואציה הקבוצתית, הסיטואציה הקבוצתית לא הייתה טובה. אני חושב שכן, כי שוער זה, זה, זה לדעתי ליבת ההגנה, וכשלשוער יש ביטחון, מסכים איתך, אבל גם תסתכל על זה מהכיוון ההפוך, שוער הרבה פעמים גם מושפע לרעה עם ההגנה שלו, ומי שלפניו לא מספיק. אבל אתה יודע, תמיד אומרים שקבוצה שנמצאת במסלול של ירידת ליגה, או קבוצה שמחליפה הרבה שוערים, או קבוצה שמחליפה הרבה מאמנים. אני מסכים איתך, אבל עוד פעם, זה מועדון כמו הפועל תל אביב, ואף אחד לא מבטיח עם שוער אחר, עם שוער שני אחר, איך הוא היה מתמודד גם עם הלחץ והמתח. תגיד ניר, אני רוצה להחזיר אותך דווקא, יוסי אבוקסיס, שהוא מגיע להפועל תל אביב, אחרי כל מה שהיה עם ביתר ירושלים,
הרי זה אחד שצריך לבוא עם ביטחון ולהשרות ולתת, ואנחנו ראינו אחרי תקופה לא ארוכה, שזה לא יוסי שאנחנו מכירים, זה, ראינו על הפנים שלו שהוא איבד את זה. תראה, אני מכיר את יוסי יותר בתור שחקן, ואני יכול להגיד לך שברגע שהוא הגיע, הוא בא עם אנרגיות מטורפות, וניסה הכל, באמת ניסה הכל, ואתה יודע, גם מאמן לפעמים, כשלא הולך, אז טיפה יורד האוויר, אבל אני יכול להגיד לך שהוא באמת ניסה הכל, ושינה דברים, מערכים, שחקנים, עשה את האימונים הכי טובים שיכול להיות. היה איזה שלב שהוא, חשבת שהוא ירים מידיים? לא. לא? לא. אגב, אם אנחנו כבר כמעט ארבעה חודשים... הוא גם לא הרים ידיים, זה לא בא ממנו. כן. הוא לא הרים ידיים, הוא ימין עד הסוף, הוא ימין עד הסוף. ואתה חושב שזה היה נכון, או שהיה צריכים להשאיר אותו? שעשו את האלתור הזה, סלים תואמה, עוד איזה משהו שם? לא יודע, תשמע, הם חשבו שאולי זה יגרום לאיזה זעזוע מבחינת השחקנים, ישנה משהו, אתה יודע. בשעה קשה, מי בא לדבר עם השחקנים? המאמנים וכן סול. ואחרי זה סלים במשחקים האחרונים. זה, גידי, אני אומר לך שאם היה מישהו, אם הייתה דמות יותר סמכותית, לא שאני מזלזל חלילה במנכ״ל ובחן סול, אם הייתה דמות סמכותית שצועקת, שיודעת גם כן לחשוף שיניים ולדפוק על השולחן, אני די בטוח שמשהו קצת היה מזדעזע יותר, כי אני לפחות בתחושה שלי, שלא היה, לא היה אבא, לא היה מישהו שיבוא וכוון ונסה להרגיע ונסה לתת את המילה הטובה. אני חושב שזה מה שחסר בהפועל תל אביב, ולדעתי לגבי אבוקסיס, אני חושב שמה שקרה עם אברמו והעלת שהוא היה בו, לדעתי זה גם משהו שמאוד מאוד הכביד עליו. ברור, ברור, כל הצורה הגיע, וכל מה שקרה. כי שחקנים אמרו לי באותה תקופה, זה לא יוסי שאנחנו מכירים, ולא יוסי ששמענו, וזה היה משהו חסר באנרגיות, בטירוף, לדעתי כל מה שקרה אצלו, זה השפיע חד משמעית עליו. תגיד, ניר, מינסברג בשעה הקשה, לקראת הירידת ליגה, גם לא בא, דיבר איתכם משהו, עשה איתכם שיחה, נסות להבין כדי, כבעל בית, מה קורה, מה צריך אולי לעשות, כלום. לא, הוא יותר דיבר עם, עם הצוות, עם חן, עם המאמנים, עם מה שהיו. אגב זה גם, גידי, לבוא ולהרגיש את הצוות, להרגיש את המאמנים, להרגיש את השחקנים, זה גם משהו שגם עוד אחת מהסדרת היות שעשו. רציתי לשאול, אנחנו עוד אותו ארבעה חודשים, פחות או יותר מאז הירידת ליגה, יש איזה נקודה שאתה יכול לצבל, אתה אומר, פה הבנתי שאנחנו יורדים ליגה? כן, בסוף חלון העברות. סוף חלון העברות כבר הבנתם? כן. למה? תסביר לי. כי ראיתי שזה... לא הביאו את התחליפים ואת את השחקנים שיכולים להשפיע ולעשות את ההבדל. אז ידעת שאתם ירדו ליגה, תשלמו את המחיר על זה. מה זה? אז הבנת שאתם תשלמו מחיר? אז הרגשתי שאנחנו... נהיה תלויים בהרבה קבוצות אחרות. דיברת עם אנשים במועדון, אמרת להם את זה? אתה יודע, שיחות מקצועיות על שחקנים ועל מה שרואים באימונים, אתה יודע. היית שלוש שנים במועדון, התחברת אליו וכאילו אתה מרגיש היום חלק? מאוד, קיבלו אותי בצורה יוצאת מן הכלל, גם האנשים שם וגם הקהל, באמת שלמרות... למרות שנים רבות של יריבות ספורטיבית, באמת. אני זה השלוש שנים האלו היו תקופה באמת שאני מאוד נהניתי ואני אזכור אותה איתי תמיד. דיברת על החלון העברות, זה לדעתי נקודת זמן שהיא מאוד מוקדמת, אבל אם אני לוקח את המשחקים, בוא נגיד בתקופה הזאת, מציר הזמן, מאז שיוסי אבוקסיס מונה למאמן הקבוצה,
איזה רגע, איזה הפסד, איזה תוצאה שאתה יודע, ברמת הגישה, ברמת העניינות, אמרתם זהו, כי אני אגיד לך את האמת, אני מהשיחות שלי עם אנשים בתוך הפועל תל אביב, גם הצוות המקצועי וגם שחקנים, בסוף אמרו, אנחנו הפועל תל אביב, איפשהו זה יסתדר, כמו שאני אגיד קריית שמונה, בסוף, ברגע האחרון, בסוף אנחנו לא נרד ליגה. כן, הפועל פתח תקווה שבבלומפילד, ש... אחת אחת. הם בעשרה שחקנים, אנחנו מגיעים למצבים בלי סוף, ובסוף דקה אחרונה, תוספת זמן, מקבלים את ה-1-1, זה היה, אני חושב, משהו ששווה הרבה אנשים במועדון. כאילו, מפה אמרנו, איך אנחנו כאילו מוצאים את האנרגיות להתרומם. ואתה מבחינה אישית אמרת להמשיך, ציפית להמשיך? אולי זה משהו שכן עניין אותך להמשיך בהפועל תל אביב? ואולי, אתה יודע, כמו... אני מאוד אמרתי, מאוד נהניתי ומאוד רציתי להמשיך. למה זה לא הסתייע? אני, כמי שמכיר את הכדורגל טוב, בכל סוף שנה לוקח את הדברים שלי איתי. כן. כי אתה אף פעם, כי אתה אף פעם לא יודע... מה יהיה ומה המאמן הבא ירצה. לא, אני גם אף פעם... לא הופתעת שמסיידגו לא רצה אותך? תראה, אני אף פעם, כל הקריירה שלי אני לא מתעסק במה לא ומי לא. זאת אומרת, במה שלא תלוי בי ובמי שלא רוצה אותי. זה כלל ש... שאני לאורך כל הקריירה שלי גם כשחקן וגם כמאמן. אני כל כך בטוח בעצמי ויודע מה אני שווה ובדרך שלי וביושר המקצועי שלי, שאני פשוט... איך אתה, ניר דודוביץ', כאילו, אחרי כל מה שעברת, כמו שאתה אומר, שלוש שנים פותאי, היית לך מכבי חיפה, ואתה בחוץ היום, לא בליגת העל. עוד פעם, אני... יש לי את המחשבות למה, אבל עוד פעם, זה לא מעניין גם מה אני חושב. לא, אבל זה מעניין. אני עוד פעם, אני אגיד על עצמי, אני יודע מה אני שווה ומה הדרישות שלי ומה... ויש לי את האפשרות גם לעשות גם את הבחירות שלי, אם יגיעות אל ההצעות כאלו ואחרות, יש לי את האפשרות לעשות את הבחירות שלי. מה המחשבות שלך? המחשבות שלי זה כרגע לנוח. לא, אבל מה המחשבות שלך, למה זה קורה? אמרת. לא, אני שומר את זה לעצמי. אני שומר את זה לעצמי. תרים טלפון לאביטלי, תשתף אותך. לא, היא... נהייתה רגועה, אה? היא כל הזמן רגועה. כן, מה זה? כל הזמן רגועה. אגב... כל עוד אתה לא רושם עליי דברים רעים בתקשורת, אז זה רגועה. שהוא שחק בשעה שמכם. אז זה רגועה, אמרתי. כן. אמרתי. פעם זה היה... לא... תגיד, איך אתה רואה באמת את כל רמת שוערים בכדורגל הישראלי? מה אתה חושב עליה? יש שוערים טובים. יש גם כמה שהם כבר באירופה ברמה מאוד גבוהה. דניאל פרץ ועומרי גלאזר. עומרי גלאזר, איך אתה? הגיע הרי למכבי חיפה עם תקוות גדולות. עומרי גלאזר, ליוויתי אותו 4 שנים, הייתי בנבחרת הצעירה 3 שנים איתו, ואני גרמתי למכבי חיפה להביא אותו. מה שאני ראיתי לפני 10 שנים אצל עומרי גלאזר, אנשים רואים היום. גם אחרי זה, מכבי חיפה הפסידו עליו 1.5 מיליון יורו. וכשהוא עבר לבאר שבע, אז רוני וברדה דיברו איתי. לפני המעבר. אמרתי להם את דעתי. והם הרוויחו. אתה אומרת, יש לך חלק מהמעבר שלו? לבאר שבע? כן. לא יודע, תשאל את... שלא הרבה יודעים את זה. הרבה יודעים את זה, ואני חושב שגם... אלפי, הנה, חידש לך היום. כמה שאתה חושב שאתה חי את הפועל באר שבע. כן, כן. ואתמול ראיתי את ברדה. אני חייב להגיד שברמה של אופיר, תשמע, מה שהפתיע אותי, אני אגיד לך משהו רק. שגלאזר כשהגיע, הוא הגיע על תקן שוער שני. אנשים שרחו, היה אריאל ארוש, כן, אבל בוא אני אגיד לך משהו, אני זוכר את גלאזר עוד שהגיע לחיפה מרעננה. נכון.
ואני אז, אני זוכר עוד, כתבתי עליו שהוא יגיע רחוק והכל, אבל לקח לו קצת, אתה יודע, שואר לפעמים לוקח לו... זה מה שדיברנו. נכון. גם דונרומה של גיל 17 הוא לא דונרומה של גיל 25. אין מה לעשות, אם לא תקבל את הגב מהמאמן ומהמועדון. ותיתן... ואז... ואתה לא נלחם מספיק בכל מיני ידיעות שיוצאות בתקשורת, אז בסוף זה יכול להשפיע על שוער. אתה חושב שחיפה עשו טעות בהתנהלות מולו איתו? זה אתה צריך לשאול אותם. אני שואל אותך, אתה היית במכבי חיפה שנים? אני כבר לא במכבי חיפה, אז אני לא יכול לענות. אז אני לא יכול לענות לך. יותר מכל, אתה מכיר שם את המערכת יותר טוב מבפנים. אני מכיר מצוין, אבל אני לא יכול לענות לך במקומם. אתה יודע, זה אתה צריך לשאול אותם. תגיד, אתה רואה דניאל פרץ עכשיו, שהם שני מחלימים, פציעה, אומרי בקבוצה שלו, דניאל בביירן והכל, והם יחזרו אותו גם. מי אתה חושב היום צריך להיות שוער הנבחרת, אם אתה צריך לקחת את זה ועוד זה? תחרות מאוד קשה שתעשה טוב לשניהם. דניאל פרץ בגיל מוקדם יותר, אבל מבחינה מקצועית הם באמת שניהם ברמה מאוד גבוהה, אני מאוד נהנה להסתכל עליהם. ועוד פעם, זה טוב לנבחרת, זה מה שחשוב. תגיד, עכשיו אנחנו בנבחרת ישראל, ששניהם אינם, אז לקחו את שריף קיוף, את ג'רפי לקחו, ואת נירון, ומשפטי שוער מכבי תל אביב השאירו בחוץ. מה אתה חושב על הבחירה הזו? מה אתה צוחק? אתה רואה שוערים, אתה יודע לנתח, זה המקצוע. אני יכול להגיד לך שתראה, אני לא יכול להתחמק מהתשובה, רואה משפטי ראוי להיות בנבחרת ישראל. כן, הופתעת שלא הוזמן? אני לא יודע מה, עוד פעם, אני לא בצוות המקצועי כדי לדעת מה גרם להם להחלטות ולזימונים, אז אני לא יכול להגיד לך, אבל אמרתי לך את התשובה שהוא ראוי להיות בנבחרת. ומי אתה חושב משלושת השוערים שעכשיו צריכים לעמוד בשער מול בלגיה ואיטליה? התקלת אותו. התקלתי אותו, בסדר. במי היית? אני לא יודע, אתה רוצה ללכת, השאלה אם אתה רוצה ללכת על שוער צעיר שיצבור ניסיון. דעתי זה נטו. או שאתה רוצה ללכת על שוער ותיק. אתה יודע, זו השאלה מה המערכת והצוות רוצים. הרי אנחנו יודעים שאף אחד מהם לא יעמוד בסוף. עוד פעם, אם יש לך את גלאזר ויש לך את פרץ, אז זה מי הוא אחרי זה? מי היית עולה ספציפית במשחקים האלו כדי לעבור? אני גם, אתה יודע, גם צריך לחוש אותם באימונים, לראות. אוקיי, אבל אשמח מה שראית בליגה. אני לא... אני אתן לצוות... אני חושב שהוא, לא יודע, תחושתי, אולי... אני אתן את הכבוד לצוות לקבל, אתה יודע. תגיד, שריף קיוף, שאתה מנתח אותו. אנחנו רואים מצד אחד, שנה שעברה... קיבל קצת ביטחון לקראת, אתה יודע, אחרי ההתחלה שלו והכל. זה עניין של ביטחון, או עניין שהוא גם כדורי גובה אנחנו רואים. איך אתה רואה את העתיד שלו? אתה גם מכיר אותו מצוין, שנים רבות. תראה, שריף קיוף זה ילד שאני גידלתי. נכון, בגלל זה אני אומר. ראיתי אותו בגיל 12 עד גיל 18, 5 פעמים בשבוע. ראיתי אותו יותר מאשר את הילדים שלי. אני יכול להגיד לך שעד גיל 18 שהוא סיים נוער, הוא קיבל את כל היסודות. הוא שוער, הוא היה מוכן לכל רמה לשחק. כמובן שזה עוד עניין של ניסיון ולתקן טעויות שקורות. זה הכל עניין להגיד לך מה עכשיו? להגיד לך מה עשו ומה עובדים איתו מאז, אני לא יודע. אבל אני אומר לך שמבחינתי, אחרי 5 שנים של עבודה אינטנסיבית, הוא היה מוכן שוער מוכן לשחק בכל רמה. להגיע לרמות הכי גבוהות? כן. טוב. זאת אומרת, אם אתה עכשיו היית במכבי חיפה... אני יכול להגיד לך שגם בגיל 16 היה לו הצעה מוורדה ברמן, שמכבי חיפה לא שחררו אותו. אני זוכר שהיה משהו איתו. זאת אומרת, גם לא אתה צופה להגיע לאירופה וכיוצא בזה, זה הפתיע אותך. אגב, יכול מאוד להיות שמכבי חיפה צריכה להתנהל
עם שריף קיוף, אחרת ממה שהתנהלה עם עומרי גלאזר. זאת אומרת, עם הרבה יותר סבלנות, הרבה יותר איפוק, הרבה יותר גב. הם עושים את זה. הם עושים את זה, הם עושים את זה. אתה רואה שהיה קולות, תביאו שוער אחר, שוער זר, הם עושים את זה. אתה רואה שנתנו לו, שהולכים איתו. יש החלטה של המועדון, ללכת איתו. אתה רואה שלא הביאו איזה מישהו עכשיו שיקח לו את המקום, ואתה רואה שנותנים לו. אתה בכלל... חושב שרמת השוערים פה, כן, גלאזר בחוץ, פרץ בחוץ, בכל זאת, שאתה מסתכל על הליגה המקומית היום של השוערים, היה זה טרנד פעם להביא הרבה שוערים זרים, אחרי זה ראינו שהטרנד הזה... עד לא מזמן זה. כן, הטרנד הזה קצת פחת עכשיו. אני חושב שסך הכל יש שוערים טובים, שעם כיוון נכון, ואימון נכון, ועם... תדרוך נכון, יכולים להתקדם. זה הרבה עניין של ביטחון שלא נותנים פה לשוער? זה עניין של אימון וביטחון, כן. אם אנחנו לוקחים גם כן את, אתה יודע, ברמה האישית שלך, אתה קצת מאוכזב שאולי אתה לא... אני יכול להגיד לך בתור אחד שמסתכל מהצד, מבחינתי ניר דודו וזה מכבי חיפה. אתה קצת מוכזב שאתה לא שם בתפקיד, אתה יודע שהוא קבוע נטוע בשורשים של מכבי חיפה? לא, אני כל בוקר שאני מסתכל במראה אני שלם ממה שנתתי למכבי חיפה בתור שחקן, בתור מאמן שוערים, וזהו. מעבר לזה אמרתי לך, מה שלא תלוי בי אני מנטרל רעשים. לא מתעסק בזה, משתדל לא להעסיק בזה את הראש שלי. כפרויקט שהתחלת אותו בעצם הקיץ, מה אתה יכול לספר על הפרויקט הזה? חברים שלי שם ביקשו ממני עזרה, ובשביל הכיף שלי שלא ישעמם לי, אני מגיע לייעץ להם ולעזור להם, אבל בעיקרון הרבה זמן עם המשפחה יש לי עכשיו. תגיד, הבן שלך ממשיך דרכך בכדורגל, מה, ירין, נכון? יש לי שניים, אחד ירין בן 19 ויהב בן 17 שהוא באקדמיה בגרמניה כבר שנתיים. כן, אני, מה שאני יכול לעזור להם, אני עוזר ודוחף כמה שאני יכול, מה שתלוי בי, ונותן להם את החופש להם להחליט מה שהם רוצים וליהנות. נתת לי תום מהכדורגל הגרמני שם, מה אתה צופה לו? אני מקווה בשבילו שהוא ימשיך שם כמה שיותר. זה לא קל להיות רחוק מהבית, ובאמת יש לו אופי חזק, ותודה, לא מבטיח, זה לא מבטיח כמובן שום דבר, אבל אמרתי, אני... הולך בעקבותיך? הלוואי. לא, אבל הוא מקשים לך בעצם, אתה... לא, לא. רגע, שנייה. אתה הרי הרבה פעמים שכן תצא לחול, לא תצא לחול, והפציעות בעצם, הרבות שעברת בקריירה, קלקלו לך, כי אחרת אני בטוח שהיית מגיע רחוק גם לאירופה. אז הוא בעצם איזה סוגר, אתה מקווה שיסגור פה איזה מעגל. אני כל פעם אומר לו שאני הייתי מתחלף איתו. ואם היה לי את האפשרות הזו בגיל הזה לצאת, זה רק היה עוזר לי להתפתח ולהגיע לרמות יותר גבוהות. אבל אני תמיד מזכיר להם שזה כדורגל והכל יכול להיות, וצריך טיפה מזל, אבל הכי חשוב זה אופי חזק, להיות רציניים, לתת 100%, להתעסק רק בזה, איך אתה מצליח. ואני מקווה בשבילהם שהם יקשימו את החלומות שלהם. זה לא החלומות שלי, אני את החלומות שלי כבר הקשמתי. לא, אבל למה החלום להגיע רוצה, אבל אני רציתי מאוד, וזה היה תקופה אחרת. שמה, זה היה תקופה שהיה הרבה יותר קשה להגיע לחול, גם מבחינת העניין של הדרכון האירופאי, גם מבחינת סיום החוזה, שפעם שסיימת החוזה לא היית שחקן חופשי. הכל היה הרבה יותר קשה, אבל
שאני מסתכל ששיחקתי כל כך הרבה משחקים עם מכבי חיפה באירופה, והגעתי לכל כך הרבה הישגים, דווקא כביכול עם מועדון קטן בקנה מידה אירופאי, להישגים כאלו באירופה, או עם נבחרת ישראל, את כל ההופעות שלי באירופה, זה נותן לי גאווה וסיפוק, כי אני יודע שאני כן יכלתי וכן שווה, כן הייתי שווה ברמה הזאת. איזה ליגה? החלום שלי היה ליגה איטלקית. החלום שלי היה ליגה איטלקית. גם ביקרת הרבה במרפאות באיטליה. הוא הגיע כל איזה כמה חודשים, תחזוק הברך, שיקום, היית שם. כן, ושם למדתי מה זה לתחזק את הגוף שלך, ואני חושב שזה עזר לי לשחק עד גיל מאוד מאוחר, למרות כל הפציעות הקשות שעברתי. ניר, בגלל שאנחנו נקראת סיום, מעניין אותי, כי אתה התחלת ודיברת על המצב המדינה. קודם כל מעניין אותי לדעת איפה פגשה אותך המלחמה, יודע, כל אחד יש לו את הזווית האישית שלו, איפה פגשה אותך המלחמה. אני בטוח אתה מהצפון, אני בטוח שאתה מכיר הרבה מאוד אנשים שלא נמצאים בבית שלהם. תספר לי קצת את התחושות, אתה יודע, באווירה האישית שלך, איך אתה רואה את הדברים, איפה אתה היית אז. היה אמור להיות לנו משחק, אני לא טועה, הפועל חיפה או ביתר ירושלים, לא זוכר. לא, הפועל חיפה, אני חושב. ביתר ירושלים היה לפני. הילדים שלי קמו, באו בבוקר, העירו אותי, אמרו מלחמה, אמרתי, מה יכול להיות? איזה מלחמה עכשיו? ואז אתה פותח את הטלוויזיה ונהיה לך חושך בעיניים, וזהו, מאז זה תחושה של עצב ותסכול וכעס. מקווים שחטופים יחזרו במהרה. זה באמת לא נתפס. אגב, גם בהפועל תל אביב אנחנו ראינו באמת את גם החטופים וגם נרצחים מכל הקיבוצים, זה בין המועדונים שספג, כל המועדונים ספגו, ברור שכל המועדונים ספגו, גם מכבי תל אביב, ביתר ירושלים, מכבי חיפה, אין מישהו שזה לא נגע בו, גם בקטע שאנחנו כביכול הספורטיבי, אבל גם בקטע בחיים האישיים, כל כך הרבה משפחות ואנשים, אין מישהו אני חושב, אין מישהו שזה לא נגע בו. ומבחינת מה שקורה היום, בכל המציאות הזאת שיש בצפון, כאילו, בטוח שיש לך זה עצוב, זה עצוב. תשמע, זה אנשים שכבר כמעט שנה לא, אתה יודע, לא חיים בבתים שלהם. ואתה יודע, סיטואציה שכל אחד אומר על עצמו אם הוא היה עובר את זה. אני לא יודע איך היינו מתמודדים עם זה, אתה יודע, זה משהו שהוא לא נתפס. לגמרי. ניר, מתי אנחנו רואים אותך חוזר לליגת העל? אני לא יודע. אתה יודע, עוד פעם, זה לא דברים מכבי חיפה, אתה רואה את עצמך חוזר מתישהו? זה לא דברים שתלויים בי, תשמע, זה לא דברים שתלויים בי, אני לא רודף אחרי זה. אחרי מה אתה כן רודף? יש משהו שאתה כן רודף אחריו? רק אחרי הילדים שלי, והמשפחה שלי. תגיד, איך אגב היחסים שלך היום עם דודו אוואט? בסדר גמור. כן? כן. כמה כותרות אתם הייתם מספקים לנו? כן, הייתה יריבות ספורטיבית שעוד פעם, חושב שתרמה לשנינו לפעמים, יצא פה ושם מהמסגרת, אבל סך הכל, אתה יודע, שאני רואה אותו היום, הדברים שאנחנו צוחקים עליהם, צוחקים על מה שעשיתם, תחזיר אותנו 20 שנה אחורה, אתה יודע, עם השכל שיש לנו היום, אז זה ייראה אחרת. אז דודו, לא היה נוטש את המלון נבחרת? אתה יודע מה הוא עשה לי? הייתי צריך כל החימום לעמוד לבד, במקום לרדת להתארגן למשחק. ניר, לפני שאנחנו מסיימים, איך אתה רואה את הפועל תל אביב מתקדמת או מתייצבת בכל מה שקשור לבעלים חדש, אדמון ספרה ומוי ספרה, הבן שלו? איפה אתה רואה את הפועל תל אביב, והאם אתה חושב שזה משהו שכן יכול לקחת את המועדון הזה או להחזיר אותו קודם כל לקדמת הבמה לליגת העל? איך אתה רואה את הדברים? אין לי ספק שהגיע בעלים בקנה מידה
סדר גודל באמת ש יכול להחזיק קבוצת כדורגל, והוא יביא את האנשים הנכונים ש ש שיעזרו לו וינהלו לו, ואני חושב שזה מגיע, זה טוב לליגת העל, זה יהיה טוב לליגת העל, כי הפועל תל אביב זה מועדון שחייב להיות בליגת העל ולהתחרות על כל התארים, וזה מגיע לקהל העצום שלהם שמלווה אותם לכל משחק, לא משנה מה המצב של הקבוצה, הם לויאלים באמת ברמות גבוהות לקבוצה, ואני לפי מה שאני רואה הם תוך שנתיים שלוש חוזרים להיות בטופ שלוש של הכדורגל הישראלי. וואלה, הבטחה לו עד הפועל תל אביב. ניר דודוביץ', המון המון תודה יקירי, באמת מאחלים לך את כל הטוב שבעולם, ורוצים לראות אותך כמה שיותר מהר בליגת העל, מבין גדולי שוערי ישראל, חד משמעית המקום שלך בטופ של הכדורגל הישראלי. גידי ליפקין, המון המון תודה. תודה לך. תודה רבה שכטר, ואנחנו כמובן מודים לכם על ההזנה שלכם, שבשורות טובות לכולם. יאללה ביי. תודה רבה. We'll be right back.